בכל זאת, שני מילים אמר על ירושלים גם כן משהו. למה? רק בתפשין כבזיין זכינו לקבל את ירושלים. ולא בתפשין חית. זה גם כן נס גדול. לא כולם יודעים את זה ולא כולם שמים לב אליו. אני דיברתי פעם עם אחד אנשי הדיפלומטיה, גיליתי לו את תשומת לב לזה. הוא התפעל מזה, אמרתי לו, תשמע, תראה איזה נס זה היה לנו. כי התוכנית חלוקה הייתה שכל אזור ירושלים, ירושלים וסביבותיה יהפכו להיות אזור בינלאומי. כי אולי זה היה בגלל שהנוצרים מאוד לא אהבו את הנוצרים הדתיים. לא, משמיים היה שכל המצביעים באום בעד מדינת ישראל היו דווקא מדינות נוצריות. כמו שכתוב על עשיו, למה נקרא עשיו חזיר? שעתיד להחזיר מלכות לבעליה. דווקא רק נוצרים בלבד. אבל הדתיים לא. שאלו באמת אז את האפיפיור, איך זה יכול להיות? הרי כל האמונה שלהם הייתה בנויה לשקר שעם ישראל בגלות, רק בגלל שלא רצה לקבל את האמונה שלהם, את השקרים שלהם, את הלילות שלהם, אבל היה להם את ירושלים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הערבים כבשו את העיר העתיקה, והם לא התחשבו בהחלטת האום בכלל, ומהם אי אפשר היה לקחת, הם היו מספיק חזקים נגד האום. ככה, 19 שנה חלפו מאז ההחלטה שצריך להיות בינלאומית, כבר שכחו מזה, או שכבר נחלש. לא לגמרי שכחו, כי מול הבית שלי עדיין יש כאן מתחם של אום, הם עוד עדיין. הרי אנחנו יודעים שהמדינות לא הסכימו להכיר בירושלים כבירת ישראל, רק טראמפ עשה את זה. הביא את השגרירות שלו וזה פתיחה חדשה. זה היה בדיוק 70 שנה לאחרי הכרזת המדינה באום. המדינה, אז היא למחרת, היה אורי חיס. על כל פנים, יש כאן נקודה מעניינת מאוד. ירושלים, אם הייתה בידינו, ניתן לקחת. אני זוכר את הרצח של רוזן ברנדוט. האום שלח לכאן מרוזן שוודי לעשות את ה... לבצע את התפקיד הזה של... אז אחד מלחי או מאצל הרג אותו כדי שזה יפסיק לחצו על המינום של המקום. על כל פנים זה היה נסגד, גם כן זה חלק מחסדי השם שלו. לא. הדבר השני, שזה באמת סגר את הטענה של האפיפיור. האפיפיור טען, האמנה שלהם הייתה בנויה לשקר שיהודים לא יחזרו לעולם לארץ ישראל, אמר כן, זה ירושלים, זה ארץ ישראל. אנחנו באמת, אולי נסתמך על זה, אנחנו רואים בתנ״ך, הגולים מבבל, מה הם אומרים, משכחי ירושלים, אבלי ירושלים, רואים שירושלים היא נחשבת המרכז של עם ישראל, זה בעיקר, אולי היה להם תימוכים מסוימים בזה, והכל נעלם ברגע שירושלים חזרה לבעלות יהודית. עוד יותר קשה, עכשיו, לפני שנתיים, טראמפ גם מכיר בזה, זה יותר ויותר מערער את זה. אז זה החשיבות של ירושלים בידיים יהודיות.